חזרתי ביום הראשון לצבא וחוויתי שביזות או דיכאון מאוד גדול, לא היה לי כוח, רצון או חשק לעשות כלום. ואז מעבר לכך הגיע הלילה ובמקום לישון הוקפצתי וכל הלילה הייתי צריך לעשות דברים שקשורים לחלק המבצעי של הצבא. יום למחרת אחרי שישנתי סביבות 3 שעות בלבד, באופן מפתיע קמתי עם מצב רוח מעולה. וזה מפתיע כי אנחנו יודעים ששינה טובה היא קריטית לזיכרון וגם למצב רוח, ספציפית שנת חלום. אבל אנחנו יודעים מהספרות, מהמדע ומהקליניקה בטיפול בדיכאון, שאחרי לילה לבן, בעצם לילה שלם שלא ישנים, הרבה מהמטופלים עם סימפטומים קשים של דיכאון מראים שיפור. אבל שימו לב, זה יכול להיות מסוכן לטווח הארוך, אז לא לנסות בבית, אבל הנה לכם פרט מעניין.